שלום, אני אורי, אני השף של קירוסקאי. אני רוצה להגיד כמה מילים על פרטיקה. זאת חברה ברזילאית שנוסדה ב-1991, מתעסקת בתנורים מהירים. זה תנור שיודע לעשות דברים ממש מגניבים. הוא יודע לחמם סנדוויצ'ים, מאפינס, פיצות, המבורגרים, סנדוויצ'ים עם בשר, עם גבינות, במהירות מאוד מהירה ביחס לתנורים אחרים, פלוס מינוס 80% יותר מהיר מתנור אחר, והוא גם ידע לשמור, נגיד, על פריחות בחלק החיצוני של המוצר, בלי להרוס את החלק הפנימי, נגיד יש חסה בפנים, או עגבניות, או דברים כאלה. זה מכשיר שיכול לזרז את העבודה בצורה מאוד משמעותית, ולתת לכם יתרון במהלך יום העבודה. התנור משלב 3 טכנולוגיות עיקריות, גופי חימום, אוויר מאולץ וטכנולוגיית מיקרו. בעזרת הטכנולוגיות הללו הוא יודע לחמם את האוכל במהירות מאוד מהירה. עכשיו נעבור להכיר את הלחצנים בפאנל המגע, זה מאוד פשוט ונוח, בואו נלמד אתכם.